הבאים לכתבה השלישית שלנו בסדרת הכתבות מעלות טובות, בועז. נכון, שתי כתבות כבר מאחורינו, לקחנו את הפורסטר ובדקנו אותו, האם הוא רק משפחתי וגם שטח קשוח, והתשובה הייתה... נתן עבודה והפתיע. עשה את זה כמו גדול. בהמשך לקחנו את הרנגלר רוביקון. זה היה קל מדי בשבילו, שהיה שם. עלינו רמה וגם הוא עלה את זה הרבה יותר טוב מאיתנו. מה הפעם? הפעם אנחנו שוברים את המוסכמות, הפעם אנחנו עושים דברים אחרים לגמרי, משהו שלא צפוי בכלל, בועז. מה מדובר? הפעם אנחנו לוקחים רכב טנדר, פיקאפ, שהוא רכב שמזוהה בעיקר, בועז, עם העמסות, עם עבודה קשה, זה הולך לראות אחרת לגמרי. מה לזה ולשטח? על מה אתה מדבר בכלל? על איזה רכב? רם, בועז, רם. רכב heavy duty שיודע, מסתבר, גם לעשות שטח. אז אם אתם בעלי טנדרים קשוחים, או רוצים להיות בעלי טנדרים קשוחים, הסיפור הזה בשבילכם. וואו. תקשיב, זה נראה מסיבי ותוקפני. גם הוא נראה מסיבי ותוקפני. לא, הוא חמוד. ג'ויקה! מה קורה? טוב, דיברנו בינינו, אמרנו רכב עבודה וכן הלאה, אפשר להתרשם מהגודל והעיצוב וכל הדברים. אבל אתה איש שטח, אז איזה תכונות יש לדבר הזה שבאמת יכולות לעבוד בשטח? תראה, הדודג' רם הזה, לשמחתנו הגדולה, מצויד בכל האפיונים שאנחנו כאנשי שטח מחפשים. שלדה צולה מסיבית, מרכב, קפיצים סליליים, מהלך יפה מאוד, היי ולואו, בקרת משיכה, ג'אנטים וצמיגים, 18 אינץ' עם צמיג עם הרבה בשר, אפשר להוריד אוויר, אפשר לעבוד איתו. כל מה שאנחנו בתור אנשי שטח מחפשים, יש פה. כמעט שכנע אותי, רק שאני רוצה לראות שזה באמת עובד. זה נשמע לי כמו חוויה מטורפת שהולכת נכון, להיות היום. ג'וי, תן לנו שנייה, צריך להסדיר איזה משהו. מה? מה? בוא שנייה אחת לרגע, שנייה אחת. מה צריך להסדיר? צריך להסדיר, תקשיב, מי מה, נוהג? הוא לא בסדר? מי נוהג? תשמע, אתה נסעת פעם... לא נסעתי בפעמים הקודמות, לא נסעתי. נסעתי בפעם אחת, זה היה בסובר. היה לי יום הולדת, מתנה... ולי הייתה לפניך יום הולדת, מה הקשר? מי יותר גדול? ומי יותר גדול? זה לא שייך. ברור שייך, ככל שהגריל יותר גדול, לא, אבל זו מכונית גדולה, צריך נהג קטן יותר. נהג גדול, לא, נהג קטן, אתה אסור לך לשבת לא, אולי מאחורה קשור, זה מה שאתה צריך די, להיות. נו, באמת. טוב, תקשיב. יש רק דרך אחת לפתור את זה, דרך של אנשים מבוגרים ורציניים. מסכים. זוג או פרד? זוג! פרד. מה? תראה לי! מקל קצר מנצח, תמשוך. שחרר. לא משחרר. אבן יער ומספריים, מה מנצח בין השניים? 1, 2, 3. מה זה? מקל קסם, מנצח הכל. זה שקרן. כפיר. בועז. איקס. עיגול. איקס. גמרתם לפתור את זה כמו בוגרים? לא ממש. לא ממש. לא. אתם זוכרים את הפעמים הקודמות? אני רצתי, כיוונתי, הזעתי, ואתם נהגתם? אז מה? אז היום זה הפוך. אני נהג ואתם תרוצו ותזיר. נתחיל בירידה הזאת מהשביל הראשי, שאנחנו מנסים לרדת גלגל ולהתיישר לכיוון העלייה, שזה הכיוון שלנו. אז איך זה באמת עובד עם האורך? האורך פה הוא, אני מניח, יתרון. האורך הוא יתרון, כי כמו שיש בנהיגה מהירה יציבות כיוונית, נכון. ככל שאתה בסיס גלגלים ארוך יותר, גם פה זה עוזר. כי המכשול שאתה נכנס אליו, באוטו קצר היה נותן תגובות יותר חדות, באוטו ארוך, עד שהכל מתפתל עם השלדה, נותן לך תחושה הרבה יותר נוחה. אני רואה כאן בהמשך שלנו איזשהו מקטע שהאוטו, איך לומר בעדינות, יותר רחב. ויש פה מצוק קטן מצד שמאל, זה עובד לנו או שאנחנו... לכן אנחנו נשתמש במצוק הזה, גם בשביל להרגיש כמה האוטו יודע לנוע על צירו האנכי, ולקבל שיפועי צד די מרשימים. נדבר על הדבר הזה? בדיוק, לעלות גלגל אחד כאן. זה גלגל אחד פה וגלגל אחד פה. אז יש פה סרנים סופר כבדים, שלדה סופר כבדה, הכל למטה, זה עוזר לנו מאוד. הבנתי שאתה נוהג, לא הלך איתו. מה זה הבנתי? תן לי איזה תפקיד, תן לי משהו. אז אתה תהיה המכוון הראשי ואתה תהיה השוליה. לי יש רעיון אחר. אני אהיה המכוון והוא יהיה המשקולת לידך. מה שאתם רוצים. למען בטיחותך. כל מה שהוא מראה לך, תעשה הפוך. הפוך. יופי, יופי. את העגל לשם. יופי. לוקח למערכת לזהות שגלגל באוויר, מעבירה את הכוח לגלגל השני שיש לו אחיזה. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. תכף ניקח אותו לקצה. כן.
המנוע דיזל פה משחק לטובתנו, לא? המון מומנט, המון מומנט. 117 קגם, 117 קגם מומנט. זה להזיז בתים, אתה יודע, האוטו זה להזיז בתים. עוד. והדוושה די רגישה, אתה יכול בהחלט לשלוט פה בכוח בצורה סבבה לגמרי, ממש. הגענו למדרגה, אוקיי? עכשיו תהיה נותן גז עדין. כוח! 1, 2, 3, והופ! יואו! וואו! אני אמרתי לך לעשות הפוך, תראה עכשיו אנחנו תקועים. וואו. איזו זווית. אנחנו ממשיכים ממש בסחילה איטית לגמרי. לאט קדימה, לאט. עוד טיפה יש לך אחיזה, יופי. גז קבוע והיא מוציאה את עצמה, המכונית מחלצת את עצמה. היא מבינה, כן, כי ברגע שאתה תעזוב גז, זה כאילו שאמרת, אל תיסי. כן. ברגע שאתה נותן גז קבוע, המערכת מבינה שאתה רוצה שתעלה, היא תעשה מה שצריך. בוא ג'ו, יופי, כמו שאתה. טיפה את העגל לכאן, טיפה. לכאן, יופי. עד למעלה. יס! ג'וי, לרכב הזה יש באופן ייחודי מאחורה מערכת מתלים עם קפיצים, לא קפיצי עלים, אלא קפיצים ספירליים. נכון, איפה זה בא לידי ביטוי? בשטח טכני כזה, זה בא לידי ביטוי בעיקר במהלך, שקל להם לעבוד הרבה יותר מקפיצי עלים נוקשים, שהם מוכוונים משקל. ואיך זה בא לידי ביטוי בכביש? נוחות נסיעה. נוחות נסיעה. אז אני יודע שמדברים על קפיצים, זה בדרך כלל מקדימה, קפיצי סליל, יחד עם הבולם זעזועים, אבל פה, קפיצי סליל מאחורה, ואין קפיצי עלה. מה הסיפור של הקפיצי סליל האלה? הם בדרך כלל יותר נוחים. קיול שלהם הוא יותר מדויק, בדרך כלל לנוחות או למהלך מאוד מאוד גדול. אפילו נסיעה יותר מהירה. נסיעה יותר מהירה בכביש זה לא חוכמה, כי הכביש חלק. אתה מדבר איתי בטח על נסיעה יותר מהירה בשטח, נכון? למה החיוך שלך זה פתאום הגיע? אני הולך להראות לך. איזה כיף זה הולך להיות בכביש. רגע, אבל איפה כפיר? גם בשטח. איפה כפיר? לא יודע. איפה כפיר? כפיר? כפיר! כפיר? טוב, אני בא לידך. הוא לא פה, אכל אותה. אתה פה? איך אתה מרגיש? תשמע, נוח לי, מרווח לי, יש לי ידיות פה חזקות, מאחורה יש לי פה 300 פתחי טעינה, שקע, פתחי מיזוג. מה אני עוד יכול לבקש פה? סלון אמריקאי. סלון אמריקאי, מושבי אור גדולים עם קירור וחימום, טעינה אלחוטית לטלפון, גם פה עוד 4 שקעי טעינה. מערכת סאונד סוף הדרך. אז בוא נאמר גם שיש מערכות בטיחות מתקדמות כאן. בקיצור, מכונית מודרנית מפוארת. לגמרי. יאללה, יאללה. בוא ניסע. נראה לי שאני אחזיק פה. בואו נרגיש את הסלילים האלה. הבן אדם! להזיז דבר כזה כבד בצורה כזאת, זה מדהים. איזה דבר! יואו! וואו. תקשיב, אספנו חוויות, ופה הרמת לגמרי. תודה רבה. אפשר גם ליהנות. היה לי כיף. כן, גם אני מרגיש החוויות פה הגיעו באמת. כן, הנה, פתחתי לך, אתה רק משוחרר. יש משהו קסום בטנדרים. כל פעם שאני פוגש טנדר בסיטואציה כזו או אחרת, יש משהו ש... תלמד פעם אחת. heavy duty, heavy weight, כל משהו גדול, כבד, הלב הולך איתו. רם, אייקון אמריקאי, all arounder, יודע לעשות בעצם כמעט הכל. נכון, מפואר, יפה, מאובזר בפנים, אבל גם הוכחנו היום שהוא שחקן שטח לא קטן. גם ביחס לאחרים, התצורה שלו, מה שדיברנו קודם, נותנת לו יתרונות משמעותיים. זה יפה, כי גם במכונית כזו אתה לא מתפשר על הנוחות, על הפינוקים בפנים, גם לא על הבטיחות, כי יש פה את כל המערכות המודרניות. באמת יש לי חבר טוב, פעם ראשונה הוא קנה כזה אוטו לפני 2 או 3, הוא אומר לי, אני לא יכול לנסוע בשום דבר אחר יותר. יפה, אז אני אסכם את זה במשפט קצר, בסדר? ביג טויס for big boys. תודה רבה, תודה חברים. תענוג כמו תמיד. אחלה.
לא יודע מה הבא, אבל תישאר פחות קשור, כאילו... שמעתי, יש פה מעשנה לא נורמלית. מעשנה? כן, כן. עכשיו אתה מדבר?